זה אמור היה להיות עוד ערב של כיף בעיר הגדולה. ארבעה חבר'ה מהצפון שבאו לבלות בבר תל אביבי. אלא שהלילה הזה נקטע בתאונה מחרידה. יום שישי, קצת אחרי 5:00 לפנות בוקר, בסדרות רוקח סמוך לנמל תל אביב. אריה ודרי, בן 26, רכב על קורקינט חשמלי שיתופי בלי קסדה, כשרכב פרטי שעבר באור ירוק פגע בו בעוצמה והעיף אותו לצידו השני של הצומת. אנחנו היינו ארבעה חברים, ויצאנו, את יודעת, לערב שגרתי, לבלות קצת, וכמובן שארקי הוא הבחור האחראי בחבר'ה. הוא מיד תפס את ההגה. הוא נסע לכיוון הרידינג, והוא היה צריך ללכת לקחת את הרכב, ופשוט קבענו להיפגש, שהוא יבוא לאסוף אותנו. בזמן שהחברים ממתינים בבר שהוא יבוא לאסוף אותם, אנשי מגן דוד אדום מבצעים פעולות מצילות חיים בזירת התאונה, ומפנים את הריאב עם פגיעות פנימיות לבית החולים איכילוב במצב קשה. כשאני הגעתי לבית החולים לאיכילוב, עדיין לא הבנתי את עוצמת הפגיעה. אני כן הבנתי שהוא עבר תאונת דרכים. פשוט המתנו שם שעות ארוכות שהיו נראות כמו נצח. היינו צריכים לבשר לאבא שלו. דיברתי עם חבר שלו. חבר שלו היה, היה בשוק. לא הבנתי מי, אמר לי המצב הוא ככה וככה, תגיע לאיכילוב. מצבו של אריאב לא הותיר לאנשי הצוות הרפואי כל ברירה, והם החלו בניתוח חירום שנמשך שעות. שרה נסע, היה חלום שלה היה נסע לרומניה. הגעתי ב9:30 בלילה של יום חמישי, ושקיבלתי את ההודעה, צרחתי את נשמתי ברומניה, כאילו, אני חושבת שכל רומניה שמעה אותי. אריאב נולד וגדל בקיבוץ דן החום שבצפון הארץ, בן יחיד לצד 3 בנות. מגיל קטן התאהב בטבע ובמרחבים, רחוק מאוד מן העיר הגדולה וההמולה. אריאב הוא אלוף באופניים, בסקייטבורד, הוא מקצוען באופנועי שטח, הוא מקצוען באופנועי ים ברמה הכי גבוהה שיש. בחיים לא הייתה לו שריטה ממצב שהוא נפל או קרה לו משהו שהוא זה. בחיים, אם זה קרה לו, זה לכל אחד שהוא רוכב היום, זה יקרה מתישהו. התאונה של אריאב עצרה את חייהם של הוריו שרה ויוסי. הם עזבו את הקיבוץ ועברו למרכז כדי להיות קרובים לבנם שהורדם והונשם. אין, זה ממוטט. זה ממוטט לראות את הילד שלך חסר אונים. אתה לא יכול לעזור לו בכלל. הוא הבן אדם הכי אחראי והכי לא מתאים לו והכי לא מגיע לו כל הסבל הזה. בכל בוקר הם באו למחלקה הכירורגית שבה מאושפז אריאב. דיברו אליו, ליטפו אותו, והתפללו לנס. מדברים איתו, שרים לו קצת, מתפללים לידו, שזה כאילו כל מה שאפשר לעשות, אז רק שיתעורר, שיחייך. אנחנו הולכים לשם פעם אחרי פעם בציפייה שאולי, הנה, אולי יהיה משהו חדש, אולי יהיה שיפור במצב שלו. בזמן שהחברים והמשפחה יושבים מחוץ לחדרו, לא יודעים אם אריאב יפקח שוב אי פעם את עיניו. סרטון התאונה מופץ ברשתות החברתיות ומעורר תגובות קשות שמרסקות את הסובבים אותו. אני אישית עברתי על התגובות וראיתי תגובות מזעזעות. ועוד שנייה קרסתי פה. תגובות כל כך מזעזעות שזה מה שחשוב לכם. הבן אדם נלחם על החיים שלו. יש משפחה שלמה מרוסקת מאחורי הבן אדם הזה. זה לא משנה מי השם, מי לא השם. הכי חשוב שהבן אדם יחיה. אני לא ידעתי שכולם יודעים על זה. ואז אחד הילדים מגיב, כאילו, ואמר, מגיע לו למות. ואני כזה, הייתי בהלם. לא הצלחתי להגיב אפילו. התחלתי גם לבכות. רוכבי הקורקינט מודעים לסכנות, אך בכבישים אפשר לראות לא מעט רוכבים בלי קסדה, שנוסף על כך לא תמיד נוסעים בהתאם לחוקי התנועה. הקורקינטים החשמליים אולי נוחים ונגישים, אבל רכיבה בכביש לצד כלי רכב אחרים עלולה להסתיים באסון כבד. מתחילת השנה נהרגו בכבישים 17 רוכבי אופניים וקורקינטים חשמליים, ויותר מ-1,000 נפצעו. כל אחד בסוף חוזר לשגרה שלו, וכאילו אריאב נשאר עדיין בערב ההוא, בלילה ההוא, ומבחינתנו הערב הזה לא נגמר עד שהוא לא יחזור הביתה. יופי, תנשום לאט, לאט. כל פעם שהוא מתעורר, יש לו את ההתכווציות, את ה... זה, את ה... יש את הזמות, כי
הוא קודם כל הוא לא יודע איפה הוא נמצא. ושתיים, כואב לו. לפני שבועיים, בנר ראשון של חנוכה, קרה גם הנס הראשון של משפחת אדרי. אריאב פקח את עיניו. תן חיוך. תן חיוך. יש. תן חיוך. יש. עוד חיוך? נו, נו. יש, הנה הוא חייך. זה מרגש, זה מאוד מרגש. אנחנו ציפינו הרבה זמן לזה. זה כמו ילד שנולד מחדש, זה לא... זה עכשיו כל צעד זה כמו ילד קטן. אחרי שיצאנו מחדר ניתוח, והראש שלו שלם, עמוד השדרה שלם, אין לו פציעות אורתופדיות בכלל. זה לא, עד עכשיו זה לא מסתדר לי דבר כזה, זה דבר מדהים. במשך 10 ימים בליווי רפואי הדוק, אריה וחלי התעורר. שלום אריה. כן, כן. נעים מאוד. וואו. כבר חודש וחצי אנחנו, אני מחכה שתתעורר כדי סוף סוף לדבר איתך. תספר לי קצת איך אתה מרגיש. כל האלוף כואב לי. הוא פתאום זיהה אותנו והוא התחיל לתקשר בשפתיים, התחיל לנסות לדבר. אתמול החבר'ה דיברו איתי, היו בשוק, כאילו מדברים איתי, ולא אמרה שאני כאילו מדבר. אתה יודע שהתאונה הזאת תועדה, היא צולמה. כן, שבאתי, הייתי מפורק, ויתחו לי חצי. זה באמת נס מאוד גדול מבחינתנו, לאור החומרה של הפציעה שלך. היה לך חודש מאוד קשה, זה טיפול נמרץ. המשפחה והחברים שלצידו מספרים על אותם הרגעים שהוא לא זוכר, אבל הם לא ישכחו לעולם. הערב הזה שינה כל אחד ואחד מאיתנו, לא משנה מה קורה, את יודעת, אין ביטוח לשום דבר, את יכולים לצאת מהבית וברגע הכל יכול להשתנות. מה אתה מתגעגע, מה אתה כבר רוצה לעשות? לשבת. כי אבא כבר בונה עליך שתבוא לעזור לו בעסק. אין זמן להתפנן. אני אבוא לקפה. אחרי חודש ושאתה פה, הגיע הזמן להתחיל לחזור ללכת, נכון? אם אין סחרחורת, אז נתחיל קצת צעדים במקום. הסיפור של אריאב יכול היה בקלות להיגמר אחרת. אבל היה לו מזל גדול שלא תמיד יש לכל אחד. עכשיו, כשלצידו משפחה מלוכדת וחברים טובים, הוא רק חולם על שגרה, על חיים שיחזרו למסלולם. אלוף,